ערב טוב, ערב נפלא. אני שמח לראות שהאולם מלא ושלם, זה ממש מהמם ומחמם את הלב. חברי מקהלת מללייקה, המקהלה של כפר מלל, בניצוחו של המעבד המלכי והמנהל המוסיקלי אמיר פרויליך, שמחים לארח היום. צריכים לארח הערב את יואב טהרלב בתוכניתו איזו מדינה עם הזמרת הנפלאה דלית כהנא. יואב טהרלב, יליד קיבוץ יקור, שההר הירוק היה תמיד נוף ילדותו, חובק היום בגיל 80 כ-900 פזמונים מולחנים ושני מינים. במסיבת יום העצמאות, הגן של נכדתו, שרו הרבה משירה, כשהנכדה עוד לא מבינה שאלו השירים שסבא שלה כתב. גבירותיי ורבותיי, ברשותכם אקרא את ברכת ראש המועצה דוקטור מוטי דרג'ו, שנבצר ממנו להגיע. תושבים ואורחים יקרים, נבצר ממני להיענות להזמנה להשתתף בערב ההוקרה ליוצר והפזמונאי יואב טהרלב, המסכמת 70 שנות שירה ויצירה. ברצוני לברך את מקהלת מללייקה בניצוחו של אמיר פרויליך, הפועלת מזה 22 שנה ושנים רבות גם כמקהלת המועצה. כולי הערכה והוקרה לכם, חברי המקהלה, על ההתמדה ועל הופעותיכם המרשימות באירועי המועצה ברחבי הארץ ואף בחו"ל. בהזדמנות זו, ברכות חמות לכם, תושבי המועצה ואורחיה, המשתתפים בערב מיוחד זה, המשקף ומסמל את ארץ ישראל היפה, הטובה והאוהבת. השירים של היוצר יואב טהרלב הם מאבני היסוד של השירה והיצירה הישראלית, ועל כך ברכות חמות. ליפעה ולאגף התרבות ברכות על העבודה המקצועית. בתקווה להמשך היצירה והשירה עם הרבה אופטימיות. למרות הכל, יש לנו ארץ נהדרת וכמובן מועצה ותושבים נהדרים. ברשותכם כמה תודות למועצה והעומד בראשה דוקטור מוטי דלג'ו, ליפעה ולקרין ממחלקת תרבות שסייעו בהרמת האירוע, לאיש שטרח רבות בארגון האירוע, אבי חן, יושב ראש ועד המקהלה ולוועד המקהלה. תודה למנצחנו היקר על עיבודיו היפים מלא הסל. תודה ליגאל קמה, מנהל האולם, שסייע רבות בארגון. תודה לחדווה, חברת המקהלה, שדאגה לתקשור מהקסטורציה כאן על הבמה. ותודה לכם, קהל יקר, שבאתם להשתתף איתנו. ואני רוצה להזמין ברשותכם את מקהלת מללייקה. אני שמח שאתם מאחורי ידי, אני מרגיש את כולכם. ולאט לאט אני ככה מחמם את ידי. Thank you.
אני שמח וגאה להזמין אל הבמה את הזמרת דלית כהנא, ושיבוא וייסד איתנו יורם טהר-לב. ברוכים הבאים. ערב טוב לכם. כאשר היו ימים קשים עוברים על עם ישראל, היה רבי ישראל בעל שם טוב הולך למקום אחד ביער, מדליק אש ונושא תפילה, והפורענות הייתה עוברת מן העולם. ממשיכו רבי דב ברמין לזריץ' לא ידע את המקום ביער, אבל ידע להדליק את האש, ידע לומר את התפילה, וגם זה עזר. ממשיכו שלו רבי לוי יצחק מברדיצ'ב לא ידע את המקום ביער, לא ידע להדליק את האש, אבל זכר את התפילה. אפילו זה הספיק. אני לא יודע את המקום ביער, לא יודע להדליק את האש, לא יודע את התפילה, אבל אני מכיר את הסיפור הזה. אולי אם זה יעזור. והסיפור שאני רוצה לספר לכם בין השירים הוא בעצם סיפורה של מדינת ישראל מנקודת מבטי האישית, הכל דברים שאני זוכר אישית. יש לי פשוט הרגשה שהדור הצעיר, לפחות אני רואה את זה אצל הנכדים הגדולים שלי, הם לא הולכים לקרוא את ההיסטוריה של מדינת ישראל עד שמישהו לא יצמצם את זה לגודל של אס-אמס. ואני החלטתי לפתוח במלאכה וצמצמתי את כל ההיסטוריה של מדינת ישראל לקטע שקראתי לו 60 שניות על 70 שנה. 1947 דיונים באום. משה שרת מרביץ נאום. שותים קפה בהפסקה. רוסיה תומכת בחלוקה. 48 השעה הגיעה. בגוריון מכריז, הקהל מריע, אוטובוס בוער, יריות בחוץ, ואנחנו מתחילים לרוץ. 49, הכל סגור, גמרנו את מלחמת השחרור, קולטים גלים של עלייה, פחון, מיטה ופטיליה, לא נשכח את אלטלנה, דור יוסף מכריז על צנע, ברמת רחל פיצוץ, ואנחנו ממשיכים לרוץ. לא הספקנו עוד לנשום, הוי הסלע האדום, נפט זורם בחוליקת, בראבו למאה ואחת, הופ, גיבשנו את החולה, יש סוכר בעיר אפולה, שילומים מיליארד מרק, ביפו קם הלונה פארק. 55-56, פעולות תגמול, מבצע קדש, בלחיש תעשייה, סטלמח, עזר עשייה, טיל שביט, אף לרקיע, אייכמן בא מארגנטינה, וליבי ירון ירונה, יש סודות בעיר דימונה. שנות ה-60 תתנו אמון, זה לא משבר, זה רק מיתון. בקונסוליות יש כבר טוב, האחרון מכבה את האור. ופתאום מלחמת ששת, כל הארץ מתאוששת, לכותל כבר עושים שיפוץ, ואנחנו ממשיכים לרוץ. יום כיפור חלף עבר, לא למדנו שום דבר. מהפך של הימים, מי את החיים יבין? ופתאום בחיית השם, סדאת מבקר ביד ושם, יש אור בקצה המנהרה, גם הוא יחלוף ובמהרה, הוי ארצנו, הוי ארצנו, לבנון אחר כותלנו. 87 אינתיפאדה, אוטוסטרדה אל הנאדה, באוסלו דף חדש נפתח, ראש הממשלה נרצח, ערפאת שם לרמאללה, במקומו הלך חיזבאללה, החמאס כובש את עזה, שוב אתה ראשון יק עזה. כך חולפים להם ימינו, בין אויבי לבין אויבינו, בין פלאפל לבין סושי, בין הג'יפ למיציבושי, הוי ארצי, אל תקנאי בי, אולמרט או ברק או ביבי, החיים פה יא חביבי, הישרדות על עיקרים. התחלה נפלאה שאף פעם אין להמשך. זה היה סוג המחשבות שחשבתי בכיתה, שבעצם הייתי צריך לשבת וללמוד. ואולי בכמה מילים אספר לכם על המורים שלי באותן שנים בקיבוץ שבו נולדתי, גדלתי, קיבוץ יגור. קודם כל לכם דבר כללי, לדעתי רוב המורים שלימדו אותנו לא היו אנשים שגמרו סמינר למורים. אלה היו אנשים שעבדו באחד הענפים במשק, והרבה זמן התחננו אליהם שהם יסכימו לבוא ולהיות מורים. בסוף הם הסכימו. אחד מהם, משה במעבדה, מלמד אותנו על זרם ישר
בזרם חילופין, וידיו רועדות. כולנו צופים בו במתח גבוה, בתקווה שיחטוף זרם ישר, ויקפוץ כמו בשום שעבר. כאן נחיה בידוי אישי. כשאני סיימתי את בית הספר התיכון ביגור, לא הגישו לנו לבחינות בגרות. אמרו שהקימוץ נקרם מעל זה. ואני עשיתי בחינות בגרות אקסטרניות אחרי שגמרתי את הצבא, ובאנגלית אני קיבלתי 5. 5 מתוך 100. שאלתי עצמי איך זה קרה, בן אדם שקיבל בהבאה עברית 6, איך הוא קיבל באנגלית רק 5? ואז הזכרתי שבעצם לא הייתה לי מורה לאנגלית, ומי היה מלמד לנו אנגלית? מפעם לפעם הייתה מגיעה איזו מתנדבת מאמריקה שרוצה לעבוד 3 חודשים בישראל. היו שומעים שהיא מדברת עם החברות של האנגלית, היו רואים כי היא מורה לאנגלית. היא הייתה חוזרת לאמריקה, הייתה מגיעה מישהי מאנגליה, והיא הייתה מורה לאנגלית. פעם אותי מגיעה מישהי מצרפת, והיא הייתה מורה לאנגלית. אני חושב שאנחנו החלפנו אולי 5 או 6 מורות מתנדבות כאלה בתקופת התיכון. אני בטוח שאם הייתה לי מורה אמיתית באותן שנים, היום הייתי כותב שירים לביונסה. איך שלא יהיה, אני עשיתי ניסיון אחד ויחיד בחיים שלי לכתוב שיר באנגלית, ואת השיר הזה אני הקדשתי לאחת מהמורות המתנדבות האלה. השיר נקרא Once Upon a Teacher. She's so calm and nice, but I cannot reach her. My beautiful, beautiful English teacher. I'm just 17, and she may be 30. Her eyes are so clean, and my mind is so dirty. She teaches me the past. בעצם צריך להיות, she teaches me. או she teaches me. עד עכשיו אני לא יודע איך אומרים את זה. אני רוצה לקחת שקראתי זה בזה בית ספר תיכון, אז ילד אחד אמר לי שצריכים להגיד שיטאץ' לי. אבל אני אקריא לכם את זה כמו שאני כתבתי. She teach me the past, but for me she's the present. And I dream what a perfect future we could have. Has. שקיבלו 5. Maybe one day she'll get my message and let me see her unseen passage. מי שלא הבין, תרגם זה ליידיש בסוף הערב. עוד דבר שליווה אותי לאורך כל שנות הנעורים היה פצעי בגרות. גם בנושא הכאוב הזה אני הקדשתי כמה שורות. פצעי בגרות. אסור לנגוע. אסור לגרד. אסור לפוצץ. צריך להמתין, זה ייעלם מעצמו עם יחסי המין. אני מוכרח למצוא לי חברה במהירות, אבל מי תרצה אותי עם כאלה פצעי בגרות? ועוד משהו רפואי. כשמרים הרופאה בודקת את הבנים, היא מציצה לתוך התחתונים ומבקשת להשתעל. איך זה קשור לעזאזל? יש שאלות עלינה? אוקיי, גם הטיול השנתי לא נרס כמו שנראה היום. היום בית ספר יוצא לטיול השנתי, נוסעים באוטובוס ממוזג עם טלוויזיה בחזית, שחס וחלילה איזה ילד לא יסתכל בחלון, יראה איזה נוף או משהו. כשאני הייתי ילד, הטיול השנתי לא נועד לכיף. הוא נועד להכיר את הארץ ברגליים, היינו נוסעים במסעית עם 2 ספסלים משני הצדדים, וכל הדרך עד מדבר יהודה היו מתנדנדים. ולמעשה הם מתחילים את הטיול פה עם גב שבור. אבל מי שהיה לו רגישות, גם בנסיעות האלה היה חווה חוויות. במסעית למצדה, ברכי נוגעת בברכה, ומרפקי במרפקה. וכל טלטול מצמיד אותה אליי. האם עובר עליה מה שעובר עליי? האם הרגישה שזרועי נגעה לרגע בשדה? או שהיא רק חושבת כל הזמן על מצדה? ואני אסיים את הקטעים האלה מתוך ספר הנשיקה הראשונה בקטע שקראתי לו יד ימין. היד שדפדפה בהרבה היסוסים וחיפשה בספרים את הקטעים הגסים, היד שבלילה כשעיניי עצומות
עזרה לי להגשים את מיטב החלומות, היה שחששה, אך הייתה אמיצה, נכנסה וגיששה מתחת לחולצה. היד הזאת, הלילה, עד העשר, במורד, מצאה ראשונה שם. היד שבעצם איננה אני, נתנה לי את כל החינוך המיני. אם אשכחך, ימיני. לימוד התנ״ך היה לימוד בעל פה. סננו את המורים שלנו, שהכריחו אותנו ללמוד בעל פה, היום אני מודה להם. היום אני שומע שחלק מחכמי הפדגוגיה התחילו להגיד, זה לא חשוב שילד ילמד בעל פה ויחזור כמו תוכי על דברים שאמרו אחרים, חשוב יותר שילמד להבין. כתוצאה מזה אנחנו רואים שהילדים שלנו גם לא יודעים בעל פה, גם יש להם בעיות בהבנת הנקרא. ולכן הייתי מציע לכל אחד שרואה שלא מלמדים את בנו או את נכדו בעל פה דברים שלמד הוא, יעשה לביתו וילמד הוא בעצמו. למה אני אומר את זה? כי אני חושב שהלימוד בעל פה לא רק מעשיר את השפה, הוא יוצר שפה יותר מדויקת. ומי שלמד בעל פה פסוק כמו הנה ימים באים נאום אדוני וניגש חורש בקוצר ודורך ענבים ומושך חזרה, לא יכול להגיד מה שאמר הבן שלי יום אחד שעזרנו טייל באיזה פרדס על יד הרצליה,
הוא אמר לי, אבא, תוריד לי את התפוז הזה מהעץ. באותו רגע, תפסתי עצמי, תפסתי אותו. אמרתי לו, דניאל, תפוז לא מורידים, תפוז קוטפים. והוספתי ואמרתי, אתה יודע מה? ענבים בוצרים, וחיטה קוצרים, וזיתים מוסקים, ותמרים, אולי משוכן יודע. גודדים, כל הכבוד. בתל אביב אמרו לי קונים. כשאני הייתי ילד, אנחנו השתמשנו בכל הפעלים האלה. היינו עושים את העבודות האלה בקיבוץ. אני זוכר למשל בענייני הלבשה. היו אומרים תרכוס את הבגד. היו אומרים לפחות תלבש ותפשוט, תנעל ותחלוץ. היום נשארו בעברית שלושה פעלים מלבד. תוריד, תשים ותביא. ואני ישבתי פעם עם החברים בסלון שלהם בליל שבת, האמא רצתה לסלק את הילד הקטן מלפני העיניים, אמרה לה, יאללה, תוריד את הבגדים, תשים פיג'מה ותביא נשיקה לאבא. ורק כדי לתת לכם מושג, איך נשמעה העברית שאני גדלתי עליה, אני אצטט לכם ארבע שורות מתוך שיר שכתב אבא שלי, זכרונו לברכה, כשאני נולדתי. כשנודע לו שבבית החולים באפולה נולד לו בן ראשון בארץ ישראל, בלב ליבו של עמק ישראל, הוא ישב וכתב שיר שהתחיל במילים האלה. אל הנער הזה התפללתי האל, ובטרם נזרע עוד ברחם, הקדשתיו לעמל בשדמות ישראל, לעמוס עול עמו עלי שכם. זה אני. ואני יכול להבטיח לכם שכשאבא שלי פתח את השיר במילים אל הנער הזה התפללתי, מתוך ספר שמואל, הוא לא הלך לתנ"ך לחפש פסוק מתאים. הוא ידע את זה בעל פה. ידע בעל פה הרבה פסוקים, פתגמים, פרקים שלמים, וגם אותם, את הדור השני, תערכו ללמד כל שבוע בעל פה פסוק או פתגם או ניב או מטבע לשון, כדי שנשבץ אותו בדיבורינו ובחיבורינו. ואנחנו עשינו את זה. ואני לא אשכח שפעם חזרנו מאיזה טיול, והיה צריך לתור את זה חיבור, ולהשתמש מה שלמדנו באותו שבוע. ילד אחד כתב משפט כזה, חזרתי, פתחתי את המקרר, והמקרר היה ריק עד אפס מקום. עוד ילד בחיבור אחר, לא חיבור, היה מבחן. היה מבחן בביולוגיה, שהיה צריך לתאר את מערכת העיכול, את הדרך שהמזון עובר, והוא תאר את זה כך. המזון נכנס לפה, עובר לרפאת הבליעה לבשת, יורד לקיבה, יוצא לתריסריון, נכנס למעיים הדקים, עובר למעיים הגסים, יוצא ברחבי הטבעת וחוזר חלילה. אני רואה שאני לא צריך להוסיף דוגמאות. את הפרינציפ תפסתם? אני אשלים את זה בהערה. הדור שגדל על התנ"ך, אתה רואה את זה ביצירה שלו. נעמי שמר כתבה על כד הקמח, שלום חנוך כתב על הגר, יונתן גפן כתב על אוריה, דני סנדרסון כתב על גוליית, חיים חפר כתב על יחזקאל, אני בעצמי כתבתי כמה שירים על נושאים תנ"כיים, מלאך מסולם יעקב, יעלה ויבוא, ואת השיר שעכשיו דלית תשאיר לנו, נוח. Yeah.
השירים שנכתבו בשנים הראשונות לקום המדינה נכתבו בעברית מאוד גבוהה עם הרבה ציטוטים מהתנ"ך. אחד מגדולי היוצרים בדור ההוא היה עמנואל זמיר, אני מניח שחלק מהוותיקים זוכרים את שמו, אולי גם מכירו את האיש, היה ראשון שכתב גם מילים וגם מנגינה, והמילים שלו היו מאוד תנ"כיות, מקוריות ומפתיעות. אחד הלהיטים הגדולים שלו היה מתלולת החול לזר הרים, מותריים שחר. אף אחד לא מכיר את זה. מכירים? אוקיי, אני פשוט לא רואה את הקהל, אז אני גם לא שומע. גם מורה וגם לא שומע. המילים, מי תלולה תחול לה. זאת אומרת, מי זאת מכוסת טל רוקדת לה. כבר אז לכולם הבינו את המילים האלה. וקראתי בזיכרונות של אדם שהיה מדריך במושבי עולים, הוא כותב שהילדים היו שרים מי תלה חתולה. הלהיט הגדול ביותר של עמנואל זמיר היה ערב שחל פי הבאר. זה נקרא שמכירים. אור חמה נוטף עובר, דמי הרים סודות לחד. איזה מילים? היום אנשים שומעים ערב שחל, חושבים שהגיע אמבולנס. ובאמת, בנות 20 שנה למותו, ערכו לזכרו ערב בפתח תקווה וקראו לזה ערב שח. בערב של האירוע הגיעו אנשים עם כלי שח. היו כתובים של תחרות. ובאותו דור, ואולי קצת באותה רוח, אני כתבתי את השיר הראשון שלי לפני 55 שנים. אני אקרא לכם את השורות הראשונות, פשוט תשמעו איך נשמע שיר אהבה לפני 55 שנים. את ואני והרוח יצאנו לקר הפתוח לנשום את נשמת הדגן, לרקוד עם ריצוד מי הפלג, לפעוט עם הצון על השלף, יצאנו לברוח מכאן. יום אחד הקלט את השיר הזה למחשב. מתחת המילה לפעוט הוא עשה קו אדום. הוא לא מכיר את המילה הזאת. ואני בטוח שרבים מהעשרים של היום לא מכירים מילים אחרות שיפיעות בשיר, כמו דגן, שלף. אבל כשאני כתבתי את השיר הזה, כל שירי האהבה הגדולים של ישראל התרחשו בתוך נוף חקלאי. במשעולים בין גליה לכנרת, בין איילת ומטולה, בדרך לתבור. אתם יודעים מה, כשאני כתב את השיר הזה, אפילו השמות של הלהקות נלקחו מהטבע. קראו ללהקה חמציצים, דודאים, בצל ירוק, תרנגולים, אופרים, כוורת. היום השמות לקוחים מהמשרד. טיפקס. וכשהם יוצאים מהמשרד, נכנסים למשינה, עושים עם מוניקה סקס, ואחר כך מתפלאים מאיפה הילד. כנראה מאגן נחש. היום יש אנשים שיש להם ביקורת על השירים החדשים. אני אקח לכם את האמת, אם תבדקו את זה לעומק, השירים הטובים שנכתבים היום הם לא פחות טובים מהשירים הטובים מלפני 50 שנה, והשירים הגרועים שנכתבים היום הם לא יותר גרועים מהשירים הגרועים מלפני 50 שנה. הדבר היחיד שבאמת השתנה, נעלם הזמר העברי כמעט לחלוטין, החרוז הקלאסי, והחרוז שאני מצטער עליו יותר מהכל שנעלם זה חרוז שאני קורא לו חרוז ציוני. כשהתחילו בארץ להשתמש בעברית כשפה מדוברת, התחילו המשוררים לכתוב חרוזים שמיועדים לאוזן ולא לעין. אתן לכם דוגמה מהשיר ירושלים של זהב. חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר, שופר קורא בהר הבית בעיר העתיקה. כשאנחנו שרים את זה, האוזניים שלנו שומעות חרוזים. אבל אם נסתכל על הנייר, חזרנו אל בורות המים, מתחרז עם הר הבית. מים ובית, כיכר ועתיקה. עוד שיר של נעמי שמר. אם תלווי אותי, אם תלווי, אני אראה לך את תל אביב. איזה בן אדם לפני 100 שנה היה מעלה בדעתו שיום אחד אפשר יהיה לחרוז את המילה תל אביב עם המילה תל אביב, אבל היום זה ייתכן, זה אפשרי, כל עוד אנחנו כאן שרים. עכשיו החריזה הזאת הביאה לזמר העברי המון צבע והמון הומור. אחת השורות המבריקות כתב שלום חנוך באחד השירים שלו,
כותב, מה את קורצת לו? מה את מוצאת אצלו? אם נסתכל על הנייר, זה לא חרוז. אבל האוזן שומעת חרוז מאוד ממזרי. ומי שכותב לנו בסגנון של היום חרוזים כמו התינשאי לי אהובה, התהיי לי לאישה, דן אותנו לחיים עלובים, אפורים ומשעממים. לפעמים אני אומר את זה לאנשים, אני אומר, תראה, החרוז, זה לא דבר כאילו שיש בשיר. אתה מרגיש שהשיר הזה יוצא מהבטן. אני אגיד לכם משהו, אני למדתי ששירים יוצאים מהלב, גרפצים יוצאים מהבטן. ואני רוצה להשלים את ההערות האלה במחווה לחרוז העברי הקלאסי, שעדיין לא נס לחו ולא פק טעמו. כתבתי את זה בצורת סיפור ילדים, הכי קצר זה כתבתי בחיים. כל הסיפור מתחרז על סיומת אחת. הסיפור נקרא, יש חריץ מסוכן באור ההר. יש חריץ מסוכן באור ההר. ויש קפיץ בחריץ המסוכן באור ההר. ויש שפיץ על הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר. יש עציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר. יש חמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר. ויש ציץ לחמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר. ויש מיץ בתוך ציץ החמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר. וילד אמיץ שהציץ לחריץ הרביץ והשפריץ את המיץ מציץ החמציץ בעציץ על השפיץ של הקפיץ בחריץ המסוכן באור ההר, והסיפור נגמר. היסטוריה של מעמד האישה, מאז קום המדינה ועד היום. כשאני הייתי ילד, מעמדה של האישה בארץ היה מאוד נמוך,
כי התרומה הכלכלית שלה במשפחה הייתה מאוד מוגבלת. אני זוכר שאבא שלי, שהיה קיבוצניק, היה מלגלג על המושבניקים. הוא אומר, מה זה מושבניק מסכן? שהאישה שלו יולדת בנות, והפרה שלו ממליטה עגלים. העגלים לא יגיעו לו חלב, והבנות לא יעזרו לו. הכינוי המלגלג ביותר על גבר אומלל היה אבו בנת, אדם שיש לו רק בנות. ואני זוכר מהתקופה יש סיפור על כמה גברים יושבים ליד חדר לידה, מחכים לשמוע בשורות טובות. והנה יוצאת האחות ואומרת, מר כהן, מזל טוב, יש לך בת. אז מר כהן קם וצועק, מה זה בת? מה זה בת? יש לי ארבע בנות. צריך עוד אחת על הראש. האחות יוצאת, אחרי כמה דקות היא חוזרת ואומרת, מר כהן, הייתה טעות, יש לך בן. אז הוא אומר לאנשים על ידי אותם רואים, בארץ הזאת שום דבר לא הולך לצעקות. עוד סיפור שמעיד על מעמדה הכלכלי הנמוך של האישה, זוהי שיחה בין שני גברים. אחד אומר לשני, אני לא יודע מה קורה עם אשתי, כל יום היא באה מבקשת 400 שקל. כל יום 400 שקל. שואל אותו חבר, מה יעשה עם כל הכסף הזה? הוא אומר, אני לא יודע, עוד אף פעם לא נתתי לה. אם אני הייתי צריך לשים את האצבע על הנקודה שבה אני הבנתי שחל מהפך במעמד האישה, זו הייתה שיחת טלפון שנשמעה במשרד הממשלתי שבו אני עבדתי, שמעו את אחד העובדים מטלפן לאשתו ואומר לה, תראי, יש כאן הרשמה לקורס קבלת החלטות, כדאי להירשם? ואכן היום כל הסטטיסטיקות מראות לנו שהנשים בארץ יותר משכילות מהגברים, יותר מאורות בחיי העולם הזה. כל המערכת הפיננסית של ישראל מנוהלת על ידי נשים, ויש לי הרגשה שהמהפך הזה הולך ומחלחל לאט לאט אפילו לתוך העדה החרדית. לאחרונה הגיע לסיפור על בחור מחסידי גור שהתחתן עם בחורה מחסידי בלז. כשהם הגיעו הביתה הכינה לה ארוחה מאוד גדולה, והיא שמה לב לדבר מוזר, הוא אוכל רק את התוספות, בבשר הוא לא נוגע. שאלה אותו, למה אתה לא אוכל את הבשר? כל כך הרבה טרחתי על זה, לפחות איתם. אז הוא אמר לו, תראי, זה לא משהו אישי נגדך, פשוט אנחנו חסידי גור לא סומכים על השחיטה של חסידי בלז. היא קיבלה את זה, בלילה נכנסים למיטה והוא רואה שהיא מתחמקת ממנו. אז שאלה, מה את עושה את זה? אז היא אומרת, תראה, זה לא משהו אישי נגדך. פשוט אנחנו חסידי בלז לא סומכים על המוהלים של חסידי גור. עכשיו המהפך הזה במעמד האישה הביא איתו גל של בדיחות שוביניסטיות של נשים שמכניסות בכיס הקטן לבדיחות מהעידן הגברי, והן עוברות כמו אש בשדה קוצים דרך האינטרנט. יום אחד אשתי ראתה לי אימייל שהיא קיבלה מחברה, הנוסחה היא בערך כזה, זהו מכתב שרשרת, לפנייך רשימה של 7 נשים מ-1 עד 7, תרשמי יש לך מקום 8, לאישה שכתובה במקום הראשון תשלחי את בעלך. כשאת תגיד למקום הראשון, יגיעו אלייך אב 40 דברים, תוכלי לבחור את המתאים ביותר, אבל אל תשברי את השרשרת. אישה אחת מקליפורניה שברה את השרשרת וקיבלה מחזרה את בעלה. אבל אולי סיפור שמעיד יותר טוב מהכל על מעמדה החדש של האישה, זוג יוצא לחגוג 40 שנות נישואים, הולכים למסעדה טובה, האישה מרימה כוס יין, הוא אומר, אני רוצה להגיד לך תודה על כל השנים האלה, אתה שימחת אותי ברגעי העצב, עודדת אותי ברגעי הייאוש, אתה... אז הבעל שואל, תגידי, זה את מדברת או היין מדבר מגרונך? היא אומרת, אני מדברת אל היין. ורק כדי לסגור את המעגל, ושתדעו מאין זה התחיל, אני אקרא לכם קטע משיר שכתבתי לפני 55 שנים, שבתקופה בעידן השוביניסטי. לגבריאל בן סירה היה אופנוע עם סירה, ואשתו הייתה אוהבת בסירה תמיד לשבת. חלומה היה פשוט, בסירה תמיד לשוט. כבר בבוקר למשרד היא נסעה איתו בצד, ובארבע כשיצאנו, בסירה אותה מצאנו. לגבריאל יום אחד התחשק לצאת לבד, אך אשתו לא מתחשבת, את הסירה היא לא עוזבת. אז גבריאל בחרון, טס מהר אל הירקון, התנגש בעץ גבוה ונשבר לו האופנוע. הוא נפצע, אך לא נורא, כי אשתו עם הסירה התגלשה מיד למטה, ומאז נשאר השעתה. חלומה כבר התגשם, גם שלו, ברוך השם.
סטטיק ובן אל. הייתם נהדרים, תודה רבה לכם.
שני שמות. בביצוע המקורי של ירדנה ארזי הוא נקרא שהשמש תעבור עליי. בביצוע של הזמר החרדי אברהם פריד הוא נקרא רק תפילה. אם תיכנסו ליוטיוב תראו שהשיר הזה מופיע תחת שני שמות שונים. בביצוע של ירדנה ארזי יש לו בערך 400 אלף כניסות, בביצוע של אברהם פריד יש לו 3 מיליון כניסות. ולמה החרדים כל כך אימצו את השיר הזה? קודם כל הוא נקרא רק תפילה. שנית, הוא באמת תפילה, תפילה שלא כתובה בסידור התפילות, אבל כל בן אדם יכול לחבר תפילות כרצונו. מאיפה אני יודע את זה? מספר שאני כתבתי. הספר נקרא על ברכי אבות, פירוש מרענן למסכת אבות, ומתוכו אני אקרא לכם באמת את המשנה הקצרצרה שעוסקת בתפילה. רבי שמעון אומר, הווה זהיר בקריאת שמע ובתפילה, וכשאתה מתפלל, אל תעשה את תפילתך קבע, אלא רחמים ותחנונים לפני המקום ברוך הוא. את המשפט הזה אפשר לפרש בשתי צורות. אל תעשה את תפילתך קבע, אל תתפלל כל יום באותה צורה. תכניס לתפילת רגשותיך, רחמים ותחנונים. ואפשר לפרש פירוש שני, אל תתפלל רק את תפילות הקבע. כשאתה רוצה באמת לבקש משהו מאלוהים, תגיד את זה במילים שלך. ואביא לכם מהמסורת היהודית את שתי האפשרויות. הסיפור הראשון מספר על יהודי שאשתו לא עלינו הלכה לעולמה, ולפני שהלוויה יוצאת, שואל אותו איש החברה קדישה, תגיד לי, איזה אל מלא רחמים אתה רוצה שאני אגיד לעילוי נשמתה? אז הוא אומר לו, מה זאת אומרת איזה אל מלא רחמים? יש רק אל מלא רחמים אחד. אז הוא אומר לו, יש שני אל מלא רחמים. יש אל מלא רחמים בעיניים פתוחות, ואל מלא רחמים בעיניים סגורות. שואל אותו, מה ההבדל? הוא אומר, תשמע, אל מלא רחמים בעיניים סגורות, גורם התרגשות הרבה יותר גדולה לקהל, אבל הוא גם עולה קצת יותר כסף. אל מלא רחמים בעיניים פתוחות עולה 100 שקל, אל מלא רחמים בעיניים סגורות עולה 1,000 שקל. אומר לי, שאתה יודע מה? לא כל יום אשתי מתה, שיהיה בעיניים סגורות.
מרצים אליו החברים ואומרים, אמרת, השתגעת, זו אותה תפילה בעיניים פתוחות, הוא אומר, עד שיפתח את העיניים, ולא ימצא אותי שם. הפירוש השני, אל תתפלל רק את תפילות הקבע. ולצורך זה אני אביא לכם תפילת קבע שכולנו מכירים, גם הדתיים וגם החילונים, תפילת הדרך. החילונים מכירים איזה מנתב"ג. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצעידנו לשלום ותשמחנו לשלום ותדריכנו לשלום ותגיענו למחוז חפצנו לחיים ולשמחה ולשלום ותצילנו מכף כל אויב ועורב ולסתים וחיות רעות בדרך. זאת תפילה, אגב, ישנו סיפור על יהודי ששכח להגיד תפילת הדרך ואכן עונשו לא איחר לבוא. כמו שהוא הולך בדרך, פתאום עומד מולו אריה, דורס, משחרר לטרף. האיש מהר מהר מוציא מכיסו ספר תהילים ומתחיל להתפלל. והנה הרי גם אריה מוציא ספר ומתפלל. שואל אותו, למי אתה מתפלל? אמר, לא מתפלל, אני מברך ברכת המזון. ואכן עם ישראל, שהיה כל ימם המודד ועבר בדרכים מסוכנות מארץ לארץ ומעיר לעיר, היה זקוק באמת לתפילת הדרך. אבל עם ישראל שיושב לבטח על אדמתו, כמו עם ישראל בימינו, זקוק לתפילה אחרת לגמרי, תפילת החנייה. ולתפילה הזאת אני מביא בספר טיוטה ראשונה. תפילת החנייה, יריבון עלם ועלמיה, בראת עולמך בחוכמה ובתבונה, נתת לאדם ידיים לאחוז בהגה, רגליים להריץ ולבלום, עיניים לעקיפה בטוחה, פה לזמר שברכה בדרך ואוזניים להאזין לווייז, תן לו חניה בשבוע הביתה. כל החניות שבעולם אתה בראת אותן, אתה הגית אותן, ואתה פיזרת אותן בעולמך בחסד וברחמים, למען יוכל האדם בשובו לביתו למצוא נחלה קטנה של 5 פסים כחולים ולבנים שתהיה פגיעה לקבל שווים. הרי על שמך נקראה פיסת ארץ זו חניה, שהיא נקודת החן של יה. ונאמר וישתו ויחנו, ונאמר עיר בדוד חנה, כמו שעשית לאבותינו, עשה גם לנו. המצא לנו חניה נכונה, שלא יחמדו הזרים, ופקח עליה עין לשומרה מכל פקח, בכל עורב ואויב ונסתים, וחיות רעות שכולן חושקות בה. אבינו מלכנו, חננו. Thank you.
שמספר את הסיפורן של 9 נשים בתנ"ך שלקחו את גורלן בידיהן ושינו את גורלו של העם היהודי. אני יכול לספר לכם את הסיפור על שהוא בעצם עיבוד מותאם לדורנו של מגילת אסתר. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה המדינה, בימים ההם, כמעט, זה בינתיים לא אני כתבתי. בימים ההם, כשבת המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למולכו, עשה משתה לכל שריו בעבדה. וכתוב ליבם ביין, והצחוק עד לב שמיים, המזון כל לב פותח, בטוב טעם, בטוב ריח, ושרי המדינות הזה העירו למארח. כה נפלא אתה תורח, כה נפלא מה שקורה, אך די אכלנו, די שתינו, די שפחות יפות ראינו, וטעמנו וניסינו, ועשינו מה רצינו, והקמנו את הפרסים, גם המליאנים, גם הארסים, פה ושם לקחנו שחטה, אך דבר אחד שכחת, להראות את האישה היפה אשר הבטחת, ויאמר להם המלך אלופיי וידידיי, בני פרס ובני מדי, לכלימתי ולבושתי, איך שכחתי את אשתי, את ושתי שלי ושתי. ויפקוד על סריסו, שמו נובולס, בעברית בל אשח, רוץ מהר והביאנה בפקודת אשח, ויודע אדמה, הביאנה ארומה, שיראו כל ידידיי את חסדו של אל שדיי, ויבינו מתארחי, בשביל מה אנוכי חי, ויודו כי יש לי טעם גם מתחת למדי. הסריס אל המלכה בשפוף הוא מתחתה ובקושי מתבטא, ויאמר צבא המלך כי תבואי למשתה, ותצחק ושתי בקול, בחייך אני מתה, ונזכר גם בי לפתע, מה קרה לו, מה הקטע? חצי שנה הם חוגגים, מתענגים בתענוגים, ועכשיו מחמל ליבי, פתע הוא נזכר גם בי. לך אמור לו, לא נראה לי, לא מתאים לי ולא בא לי. הסריס את חמתה וקצפה לאט הגיע, עד השם היא נעתרה, ואמרה, נו טוב, הגיע. אך לרגע אתבושש, כי עלה להתאפר, ועלה להתלבש. ויאמר לה הסריס, וליבו כבר השתפן לו, וכולו רעוד רעד, ושקשקו לו מה שאין לו. ויאמר, לא צריך עוד מלכותך, אל תטריחי את עצמך, לא צריך להתלבש, כי מלכי הרם ציווה שתבואי ערומה כמו שאת בלבוש חבה. ותצעק ושתי בזעם, הוא ירד מהפסים, ערומה אני אופיע לפני כל האפסים, ערומה אני אופיע שיוכלו עורכי הכתר להציץ לי על הגוף ממרחק של סנטימטר, ותהיה להם שמחה בין הפופיק לקטטר. לך אמור לו לא מתחשק לי, ואימא למלך טוב שינשק לי. ויבוא אז הסריס אל המלך במסיבו, ויאמר בחיל ברעד, מסרבת היא לבוא. מסרבת, הכוכבת, לפקודה של בעלה, זהו זה, הסוף שלה. היא תעוף כמו פורפרה, המטומטמת החולרה. הנה פקודתי אליך, רוץ כחץ, אמור לפרחה, כי יותר אין המלכה. לא של הודו, לא של כוש, היא מודחת הפוסטמה, בלי היסוס ובלי דילמה, שתלך לה הבהמה, ותוסיף גם כוש אמ-אמה. כך נכשל אז ניסיונה, וסולקה ממכונה פמיניסטית ראשונה. במקומה עלתה אסתר, בת עמנו הנבונה, שהייתה שם במקום ובשעה הנכונה, ולמען בני עמה. נתנה למלך את דודים, והיא מגש הכסף שעליו לנו ניתנה מדינת היהודים.